בעוד רגע ייכנס לכאן גברת, מאחרת, כדרכה, קצת ממהרת, והיא תשב ביניכם באחת השורות במקום טוב באמצע. זאת יכולה להיות אני הדוברת אליכם, זאת יכולה להיות דודה, דוד, אח, אחות. זה יכול להיות כל אחד מכם. והיא או אתם תשבו ותראו את הסרט על החיים שלכם עובר כנגד עיניכם. לפעמים זה הזמן להביט על עצמנו מהצד, מחוץ לקופסה ולהעז, לקחת סיכום ולשנות כיוון. כך לפעמים צריך לטרוף את הקלפים ולחלק מחדש. אולי במו ידיי, דווקא אני כדאי לטרוף את הקלפים, לצפות באפים, לשאוף את כל הריח, לשאוף אל הרוח, לקחת סיכון, לשנות כיוון. יום רודף יום, רודף יום, ושעה אחר שעה. תודה גדולה למשפחה שלי, שסבלה אותי בתקופה הזאת, שתמכה בי, כדי שאוכל להגשים את החלום שלי, וגם לכל הנגנים שעזרו. אני רוצה שככה תשבו בנוח בכיסאות שלכם, ותיתנו לי יד, כי עכשיו אנחנו הולכים אל המצולות. אנחנו הולכים ביחד עם אישה שבזמנו היא נחשבה אחת הפמיניסטיות הראשונות. ואנחנו עכשיו יחד עם אלפונסינה צוללים מטה מטה. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracolas. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, ¿qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y está llevando, y te vas hacia allá como en sueño, dormida Alfonsina vestido de מה שמעניין זה שהספרדים יכולים להמציא שירים מאוד מאוד עצובים, כמו זה של אלפונסינה, ושיר מאוד עצוב, שאתם לא תאמינו שהוא עצוב, הוא השיר הבא. Amor de mis amores, reina mía, que me hiciste que no puedo conformarme sin poderte contemplar. Ya que pagaste mal a mi cariño tan sincero, lo conseguirás que no te nombre nunca más. Amor de mis amores, si dejaste de quererme, no hay cuidado que la gente de esto no se enterará. Llegaron con decir que una mujer cambió mi suerte, se burlarán de mí, que nadie sepa mi sufrir. אנחנו עדיין בעמק הבכה. ובסופו של דבר מסתבר שהמעגל המסתחרר הזה, הכל הוא בגלל שהאהוב עזב. Like a carousel that's turning, running rings around the moon, like a clock whose hands are sweeping past the minutes on its face, and the world is like an apple wheeling silently in space, like the circus that you find in the windmills of your mind. כשהקמתי את המופע, כשהתחלתי להקים אותו, ורציתי לשיר את Cry Me River, אז אמרו לי, לא, נו, בחייך, את אלה פיג'רלד. אז כל מי שלא הבחין, הוא צודק, תשימו לב לצבע העור שלי, זה לא שם. Remember, I remember all that you said. Told me love was to plebeian, told
את לא אלה פיג'רלד, אז אסור לך לשיר? Go now go, walk out the door, just turn around now, you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with goodbye? Did I crumble? Did I lay down and die? Oh no, not die, I will survive. יש לכל אחד מאיתנו דברים לעשות בחיים. ואם אנחנו יוצאים מזה, ואם אנחנו מתאמצים מספיק, ואם אנחנו בונים מספיק, אנחנו מגיעים למחוזות אחרים. השיר הזה למשל, השיר שאני עומדת לשיר כרגע, יש בו המון תשוקה. ותשוקה זה חלק מהחיים, זה החיים. Y así pasan los días y yo desesperada y tú contestando quizás es la historia de un amor como no hay otro igual que me hizo comprender todo el bien, todo el mal que el Dios usa mi vida pagándola después. Ah, qué vida tan obscura, sin tu amor no viviré. שש פרות אני חולבת, שדחן אני אוהבת. אוי אמור ליבני, מה נפשי רוצה ממני. אתה לי מלך ואביר וגם דיקטטור, ולבבי לך לוהט כאינקובטור. קולך הרך את לבבי שובר קשיש, קולך הדק והמתוק כקול התיש. מי אני בכלל? זה בדיוק הכותרת של השיר. וכל מיני קשיים שיש לנו בחיים, אז מה שיפה בהם זה הדרך שלנו להתגבר עליהם. Por una casa chica viví una hijita, de años era chica, le declaré amor. De años era chica, le declaré amor. והשיר הזה מספר על אישה שמחכה לאהובה בבקתה הקטנה שלהם, והוא הולך לו לכל מיני מקומות אחרים, אבל בסופו של דבר הוא חוזר אליה. כן בנסיכה הוא פגש בת שחת, היא ביקשה את כל כולו לקחת, אך לפתע הפך את פניו והביתה אל סולבשה. סולבק בבקתה הקטנה, סולבק, סולבק, סולבק בחלון מצפה, סולבק, סולבק, סולבק איננה יפה. אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך כל כך. יש לי תחושה מתמדת כאילו איזשהו שעון חול נמצא לי כאן מאחורי ראשי, והוא כל הזמן מטפטף, כאילו החול יורד, יורד, יורד. והזמן שלי קצר, אז אלה הקשיים של החיים, ובכל זאת אנחנו פה, ובכל זאת אנחנו עושים את הערב. וככה צריך, אני חושבת, לעזוב את הקשיים האלה, לצאת מהקשיים האלה, ולעשות את מה שרוצים לעשות. אז צריך לפעמים חברים שיעזרו לך להגיע לאן שאתה מגיע. וחלק מהם הם האנשים שפה על הבמה, שהגיעו לחזרות ועזרו לי מאוד, ומגשימים היום את החלום שלי ביחד איתי. When you lost and about to give up, 'cause your best just ain't good enough, and you feel the world has grown cold, and you're drifting out of your own. When you need a hand to hold, darling, reach out for me.
יש לי אהובה מסתורית. האהובה המסתורית שלי באה לחיי לפני כמה שנים בדמותה של מזדה 323. איתה יצאתי אל הכביש ורצתי לבד, עצמאית בשבילים, בכבישים. התחושה הזאת, כל פעם מחדש לשבת באוטו ולנסוע ולא להיות תלויה בתחבורה ציבורית או באחרים, זה חלק מקריאת העצמאות של בן אדם. להיות לבד, שם, ולעשות את הדברים בעצמך. אוקיי, בסדר, עם תמיכה, אבל בסופו של דבר אתה עושה את הדברים לבד, ואתה חייב לסמוך על עצמך, לא רק I'll be there, כי לא תמיד I'll be there, לא תמיד יש שם מישהו שיתמוך בך. אתה צריך לעשות את הדברים לבד ולהאמין שאתה יכול לעשות את זה. I dry the tears I've never shown out here all my own. אני לא אומרת שבן אדם צריך לזרוק את הכל מאחורי גבו וללכת אל החלום שלו ולהזניח את כל החובות והדברים שהוא צריך לעשות. אבל אסור לו לוותר על החלום שלו. כדי שיהיה לנו טוב, שיהיה